גבריאל! מה קורה, היום אני רואה סרטונים שלך, אתה אוכל סטייקים, אוכל מרגזים, לא מזמין אותי. בוא פעם אחת תשאר תאכל, גבריאל, בא לך איזה סנדוויץ' ככה כמו שאני מכין? פנק אותי. יאללה, תוך כמה זמן אתה יכול להיות אצלי בבית? 5 דקות אני אצלך. 5 דקות? יאללה, 5 דקות, תגיע, נכין לך סנדוויץ' כמו שבחיים לא אכלת. יאללה, מחכה לך, תבוא אם אתה גבר, תבוא. אנטריקוט, מרגז. בוא נראה. מה אני... בוא נפנק אותך, בוא. ובסנדוויץ' אנחנו נשים לנו מרגז. אז שמנו את הבגט בתנור. לא, איפה הריסה האיש? יפה מאוד. זו הריסה שאני מאוד אוהב. אוקיי, לקחנו את הקופסה הגדולה. הופ, ככה עושים את זה, חברים. הריסה, להיות נדיבים, בצורה כזאת. הופ, ככה והופ. זה הריסה טעימה. לא חריפה מדי, לא, כמו שצריך, בקיצור. יפה מאוד. עכשיו, יש לנו מרגז מהקצביה. מרגז מאוד טוב. לא יכול לגלות לכם כרגע איזה מרגז זה, אבל בהמשך. אוקיי, אנחנו נשים ככה. כמה אנחנו נשים? יפה. איזה יופי. לא. עכשיו, רגע. לימון על המרגז. בוא תראי להם איך עושים את זה נכון, גבריאל. תראי, זה גן עדן. לא צריך שום דבר אחר, חברים. ככה איזה לימון טוב. סוגרים. לא. נטילת ידיים ונתפנק. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן! לחם מן הארץ. קוצית של בוכה. הופ, מידיום רר. וואו, רק לפי הצבע אתה כבר מזהה שזה משהו מטורף. אוקיי, אז עושים ככה, מלח גס על האנטריקוט. לא. תראו, רק עם המגע, עם המראה, עם הריח. לראות שבת קודש. וואו. חמה. ממו לקי. יודע ליהנות הבחור, יודע ליהנות. הנה, קח אנטריקוט. תגיד לי מה אתה חושב על זה. סוף העולם, באמת יוני, הסנדוויץ' שלך הכי טוב בעולם, ממו. לאכול איזה סנדוויץ' טוב, עם חבר טוב, שיחת חברים. זה הגן עדן. גאולה. גם מהישיבה של אז. כן. מה החידוש שלך אחרי ארוחה כזאת? אחרי הארוחה כזאת, החידוש שאנחנו צריכים לצאת ממצרים. ואנחנו יצאנו ממצרים, כל השיגונות והלחצים של העבודה והסידורים. לעשות הפסקה קטנה ביום, לכבוד שבת קודש. זה יציאת מצרים האמיתית. לא בשביל שום דבר, רק בשביל לצאת ממצרים. איזה חידוש!